שתרצה, אתה יכול להתחיל להקליט. טוב, חבר'ה, התחלנו להקליט, מי שרוצה שישמעו אותו, שידבר. אנחנו נמצאים בלב של ספר התניה, פרק המדבט, פרק שמדבר על המצווה החשובה, מצוות ואהבת לרעך כמוך, אהבת ישראל. אחד הדברים שאדמור הזה כן מסביר, מזכיר בפרק הזה, זה למדנו בשיעור הקודם. אז זה הלשון של הלל הזקן, המאמר של הלל הזקן, במסכת שבת, המאמר מפורסם, מה שהלל הזקן אמר לאותו אחד שרצה להתגייר, אותו גר שבא להתגייר, וביקש שילמדו אותו את כל התורה על רגל אחת. והלל הזקן אמר לו, דהלך סני לחברך לא תעביד, מה שעליך סנוי לחברך לא תעשה. וכמו שלמדנו, הלל הזקן אומר לאותו גר, מה שעליך סנוי לחברך לא תעשה, זה כל התורה, ואידך, כלומר, השאר, כל שאר התורה, כל שאר מצוות התורה, הפירוש הוא, זה רק פירוש. כמו זה כן שואל את השאלה שמתבקשת, איך אפשר להבין את זה, איך אפשר להבין את הדברים האלה, שכל המצוות של התורה זה רק פירוש וביאור על ואהבת לרעך כמוך. אחד הדברים שאדמור זה כן מסביר, זה ש... כל התורה כולה, על פי קבלה, על פי יסוד, כל התורה, כל המצוות, זה בשביל לפעול פעולה אחת, שמה היא? לפעול את הייחוד של הקדוש ברוך הוא והשכינה. לכן, הסדר שאנחנו אומרים בסידורים, לפני שקיימים מצווה מסוימת, יש סידורים שבהם אומרים את זה לפני כל מצווה, יש סידורים בסידור של אדמור הזקן, שאמרנו את זה בבוקר, כנגד כל המצוות שבמשך היום. אנחנו אומרים, לשם ייחוד, קודשא בריך הוא ושכינתא. זאת אומרת, שכל מצווה שאנחנו מקיימים, אנחנו מקיימים אותה מתוך כוונה של לגרום לייחוד של הקדוש ברוך הוא והשכינה. לפי זה מובן בפשטות, למה ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה כולה. כי... השכינה זה נשמות ישראל, הנשמות של ישראל. השכינה נקראת כנסת ישראל, היא כונסת בתוכה את כל הנשמות של ישראל, היא המקור שממנה נאצלים כל הנשמות של ישראל, כך שכל איש ישראל, ללא יוצא מהכלל, הוא עוד הערה שנאצלת מהשכינה. פשוט לכל התוכן של הפרק הזה, שכל היסוד של אהבת ישראל זה שעומד יהודי לפניך, צריך לא להסתכל על הגוף שלו, אלא להסתכל שמה, על שמה. מה שמסתתר, מה שנקרא, מאחורי העיניים שלו. שמה מסתתר? הערה של השכינה. זה שקשה לך איתו זה רק בגלל, מה שלמדנו בשיעורים הקודמים, כי אתה עדיין נמצא במצב כזה שכל מה שאתה רואה זה רק גוף. תסתכל במראה, אתה רואה גוף. כן. אבל אם אתה תראה, אם אתה תסתכל על יהודי אחר, ומה שתראה זה נשמה, נשמה שהיא אלוקית, שהיא חלק אלוקה ממעל, שהיא ניצוץ של השכינה, אזי אתה תסתכל עליו באופן אחר לגמרי. אנחנו למדנו שבמה זה מתחיל, במה זה תלוי, עד כדי כמה, קל לך לראות ביהודי האחר לא את הגוף, עד כדי כמה זה קל להצליח לראות אצל היהודי האחר את הנשמה, אז זה תלוי
כמה אתה מצליח לראות את הנשמה של עצמך. למדנו שזה שקשה לך לראות את הנשמה של השני. אם אצל האדם הגוף זה העיקר, כן, גם אין, הוא לא יכול לראות את הנשמה אצל מישהו אחר. ככה למדנו בעריכות, בשיעורים הקודמים, שזה שקשה לך לראות אצל השני משהו חוץ מגוף, אתה רואה את השני, אתה רואה גוף, זה בגלל שבלי לשים לב, זה מה שאתה רואה על עצמך. שמבחינתך, כל ההוויה שלך היא הוויה של גוף. אז לכן מה שאתה מרגיש בשני זה גוף. אבל ברגע שכלפי עצמך ההסתכלות היא תהיה אחרת, אז זה יהיה באופן אחר גם. אז זה, במילים אחרות, כשקשה לך עם מישהו, אז סימן שאתה צריך לעשות תשובה, ולהתחיל להסתכל על עצמך באופן אחר לגמרי. אתה שכחת לא מי הוא, שכחת מי אתה. שכחת שאתה זה נשמה. ברגע שבאמת אתה תזכר בזה שמי זה אתה, אתה זה נשמה, זה ניצוץ של השכינה, ממילא לניצוץ של השכינה לא קשה לראות עוד ניצוץ של שכינה. אז זה, אמרנו שכל המצוות זה בשביל לגרום לפעולה הזו של ייחוד קודש הבריחו ושכינתה, לגרום לייחוד של הקדוש והשכינה. כלומר, שהשכינה, זה כי זה מובן בפשטות. למה אהבת ואהבת לרחה כמוך, זה כל התורה כולה? כי החיבור של הנשמות, זה כל התורה, כי זה לחבר את הקדוש ברוך הוא עם הנשמות. ומה גורם לזה שהקדוש ברוך הוא יתחבר עם הנשמות? זה שהנשמות יהיו במצב שמתאים לגילוי של השם אחד. ומתי הנשמות נמצאות במצב שמתאים לגילוי של השם אחד? מתי שהנשמות נמצאות גם במצב של אחד, לא במצב של פירוד. בואו נקרא... אז מה זה נאמר דווקא? מה שהסתנו עליך? כן. אז תשאל, השאלה הזו מאוד מאוד טובה, ותזכיר אותה כשנגיע לנקודותיים, עוד כן, כמה שורות. אז אני אקרא בפנים, פרק למד ב' בדף מם א', עמוד א', בשורה שמתחילה במילה אלמין, כן, בחצי השני של העמוד. וגם להמשיך, אורן שוב. לחיים, לחיים, שיהיה כן, אך אורן. טוב לישראל, אך אמן, ורק. אמן, אמן. רבי אברהם, סליחה שאני כנראה באתי באיחור, אז לא אמרתי לך שלום. פעם שעברה היית חסר לנו. מתי היית חסר לי, כל השיעור, כל החברים? זה היה בגללי, אני את השם. ברוך השם. כן. אז אנחנו בדף מן א', עמוד א', בשורה שמתחילה במילה על מי, קרוב לאחרי אמצע עמוד. הדבר הזה כן אומר, וגם מהי הפעולה שהיא התכלית של כל התורה? להמשיך אור אינסוף ברוך הוא בכנסת ישראל. מה זה להמשיך? מה זה להמשיך? בלשון הקבלה. למשוך. למשוך מאיפה לאיפה? מה למטה? מלמעלה למטה. כביכול, כמו אדם שעומד מתחת ל... אילן גבוה, קוף, ואדם ככה מתרומם ומושיט את היד למעלה ומחזיק באחד הענפים ומושך את הענף אליו, ועל ידי זה, בגלל שהאילן הוא אילן גמיש, על ידי זה כל האילן נמשך. אז כך, כל מצווה שאדם מקיים, זה לא יוצא מהכלל, כל מצווה היא עוד ענף אילן מהעץ העליון, שיהודי מחזיק במצווה, בתפילין, בצדקה, על ידי זה הוא מושך, הוא גורם להמשיך, להוריד
את כל האור האלוקי, שזה הגילוי של השם אחד, שירד ויעיר בתוך המציאות של העולם התחתון, שבו נמצאות הנשמות של ישראל, שבו נמצאת השכינה. ולכן כל מצווה יהודי גורם לייחוד של קודשי בריחו ושכינתה, כי השכינה נמצאת פה בגלות, בתוך העולם שלנו, והקדוש ברוך הוא כביכול נמצא למעלה מעלה. מה שכתוב בספר הזוהר, שבזמן הגלות, קודשי בריחו סליק לאילה לאילה, שהקדוש ברוך הוא כביכול עולה למעלה למעלה. מה זאת אומרת עולה? עולה לא מבחינת מקום גיאוגרפי, אבל עולה מבחינת הסתתרות ומכונסות, שהוא לא מראה את עצמו בעולם. הוא מסלק את הגילוי שלו מהעולם הזה, ואפילו מעולמות עליונים בזמן הגלות. וזה צריך לגרום לייחוד, לחיבור של הקדוש ברוך הוא, שכביכול נמצא למעלה מעלה, עם השכינה שנמצאת בגלות פה למטה, יחד עם הנשמות של ישראל. וזה בכל מצווה שיהודי מקיים, כשהוא עושה מצווה, זה כמו שהוא מחזיק בענף, וכל האילן הגדול מתכופף. שזה הגילוי של אור אינסוף שיורד להאיר בתוך העולם. וכך גם משל נוסף של להמשיך, זה כמו מישהו שאתה רוצה שהוא לא ילך ממך. אז אתה מנסה להחזיק במשהו, להחזיק ביד, ולא לתת לו ללכת, ולא רק לא לתת לו ללכת, להחזיק ביד ולמשוך את היד אליך, ועל ידי זה כולו נמשך. אז ככה ילד שלא רוצה שאבא שלו יעזוב אותו, לא רוצה שאבא שלו ילך, שמחזיק ביד, או אפילו באצבע של היד, ומחזיק ומושך, ועל ידי זה האבא כולו פונה אליו. אז זה להמשיך. להמשיך מה? להמשיך אור אין סוף ברוך הוא. מה? להסתלק הזה, להסתתר, ומצד שני גם להסתלק זה... אתה חושב, שאלה טובה. אבל את זה אל תזכיר לגם מנקודתיים עכשיו. כן. וגם להמשיך אור אין סוף ברוך הוא בכנסת ישראל, כמו שהתבר לקמן, דהיינו במקור נשמות כל ישראל, אז זה לגרום לחיבור של הקדוש ברוך הוא עם הנשמות של ישראל, למהווי אחד באחד דווקא. איפה אנחנו רואים את הלשון הזה, את המילים האלה? אחד המקומות זה בקטע מספר הזוהר שאומרים כגוונה בכניסת שבת, אז אנחנו אומרים שם למהווי אחד באחד, שהם אחד דודי לקראת קלה, דודי זה אהובי, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא יורד אל המקום שבו השכינה נמצאת בתחתונים, להתייחד עם השכינה שעד עכשיו הייתה חבויה למטה, והיא יוצאת ממקומה אליו. זה לך דודי לקראת קלה, לקראת קלה, המקום שבו היא יוצאת מטה אליו, לקבל את דודה. זה לעמוד במצב של אחדות. זה למהווי אחד באחד. כי הקדוש ברוך הוא אחד, השם אחד. ומה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אחד? שהוא לא סובל שום צד של פירוד, חס ושלום. שזה מהיסוד, כן. זה היסוד של המצווה של אחדות השם. שהשם אחד ולא מתחלק לחלקים חס ושלום, שאין, זה אחדות כזו שאין בה שום צד של פירוד חס ושלום. אז השם אחד, וכשהשם בא לשכון למטה, בתוך העולם שבו השכינה נמצאת יחד עם הנשמות, צריך שהשכינה והנשמות הם יהיו גם במצב שהוא מתאים ומוכשר לגילוי של השם אחד. ומה זה? מצב של אחד, שאין פירוד. אז זה למהווי אחד באחד, מה זה אחד באחד? אחד מול אחד, שהדודי הוא אחד, אז הקלה גם צריכה לעמוד במקום של אחד. ולא כשיש פירוד חס ושלום בנשמה. דקודשי בריך הוא לא שריה, הקדוש ברוך הוא לא שורה באתר פגים, במקום פגום. שמה יכול להיות הפגם? כשיש חס ושלום פירוד בין הנשמה. וזה דבר, לכן אדמור הזה כן מסביר, ככה רבי עצמך סליק מסביר במאמר של מצוות אהבת ישראל, ואהבת לרעך כמוך בספר המצוות של הרבי עצמך סליק, בספר דרך מצוותיך, שמה הסיבה לזה שלפני התפילה אדמור הזה כן
תיקן ואומר, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה, אשר אהבת לרעך כמוך, דווקא לפני התפילה. ומי שאומר זה, זה האריזה. האריזה לא אומר את המילים, זה ציטוט של דברי האריזה, שנכון לומר קודם התפילה, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה, אשר אהבת לרעך כמוך. כל התפילה זה העלייה שלך, מהמקום שלך, אל השם. כמו שדיברנו בשיעורים הקודמים, בפרק הקודם, בפרק למד א', שכמו שביציאת מצרים היה, ואביא אתכם אליי, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, שכל תפילה מחדש, יהודי איפה שהוא נמצא, כל פעם הוא נמצא במקום אחר, ומהמקום שבו הוא נמצא, הוא יוצא אל השם. אז זה ממש כמו, לכן זה כמו שבת, כל תפילה זה הערה של שבת, ככה דמור זה כן אומר, בליקוטי תורה כמה פעמים, שהערה של שבת מהירה בכל תפילה ותפילה. אז זה כמו שבכל שבת, אז נעשה העניין של אחד דודי לקראת קלה, ההתייחדות של הדוד של החתן עם הקלה, ובאיזה שהקלה יוצאת ממקומה. אז כך גם בכל תפילה יש, בזער אנפין יש מעין זה, שבכל תפילה האדם עולה מהמקום שלו וניגש אל השם. אז כמו שבשבת כך בכל תפילה צריך שיהודי יעמוד בנפש במצב שמתאים לדוד, שמתאים לבעל, שזה מקום של אחד, מקום שאין בו פירוד. ולכן מה זה אומר מקום שאין בו פירוד? שאין פירוד בינו לבין אף נשמה אחרת. כי כשחלילה יש פירוד בינך לבין נשמה מסוימת, אז אתה נמצא כבר במקום שהוא לא מקום של אחדות, אתה מפריד. הפירוט הוא בגופים. אז זה כי אתה... איך יש פירוט בנשמות? נכון, בנשמות מצד עצמן אין פירוט, אבל יש מצב של גלות, שהנשמה לא בהתגלות, ואז ממילא איזה... הכל זה... אין איחוד. נכון, נכון. אם הנשמה היא לא... אז לכן צריך שלא יהיה פירוט בינך לבין נשמה אחרת. ומה זאת אומרת? שבמחשבה שלך, על כל יהודי, אין שום צד של פירוט. גם אם הוא רשע קצת. גם פה אומרים בדרך השלילה. מה? למה שלא יהיה פה? אם הוא רשע גדול. גם רשע יש מצווה לשנות. והוא ידבר, מה זה לשנות? ברכנו אבינו כולנו כאחד. כן, כן. הנה, וכמו שכתוב, ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך. אז זה באמת מה ש... זה באמת מה שהדמור הזקן מסביר לפני כן בפרק הזה, למדנו בשיעורים הקודמים, שהגופים מחולקים, שכל הפירוד הוא רק מצד הגופים, לא מצד הנשמות. בגלל שהנשמות נמצאות בגלות, בתוך הגופים. אבל הנשמות לא נפרדות. כשהנשמה בהתגלות, כשהנשמה פתאום מאירה, בבת אחת מתגלה שאין שום פירוד. זה שהיה לרגע הרגשה של פירוד, זה בגלל שהנשמה הייתה בגלות, היא הייתה בהסתר. כל מה שמפריד בין יהודי ליהודי אחר זה רק הגוף. או הרגשת הגוף. הרגשת הגוף. זה הכוונה. ולכן אדמור זה... זה עוד מי. ועניין שבפרט מסוים החיבור בין הנשמות הוא אפילו עוד יותר גדול, שלכן הוא לא צריך את החיבור הגופני, זה משהו אחר. חיבור כזה שהוא צריך את החיבור הגופני, אבל החיבור בין הנשמות זה חיבור כזה שלא צריך את החיבור הגופני. בוא נגיד ככה, שגם אם האישה צריך שהיא תתגלה המעלה של אהבת ישראל, שגם לא, שאפשר, שגם כשאין את החיבור הגופני אז גם אז
יש את העניין של אהבת ישראל, אהבה של הנשמות. ושהדמור הזה כן אומר בחלק הרביעי של ספר התניה, שבגרת הקודש, סימן ת', הזכרתי את זה, שיהודי שמתרוצץ כל היום בשביל פרנסת בני ביתו, אז זה בשביל להחיות את החלקי אלוקות שנמצאים בתוך ביתו. זה מה שהוא צריך לראות, לא לראות את הגופים, לראות את הנשמות, גם בזה. בכל אופן, האדמו"ר הזה כן אומר, הוא כמו שכתוב, מה שאנחנו אומרים בסדר של התפילה, ברכנו אבינו, כולנו כאחד באור פניך. שהתנאי לזה שברכנו אבינו, שתהיה ברכה, שברכה זה שפע, זה התגלות, זה הארת פנים של הקדוש ברוך הוא, אז זה רק מתי שאנחנו נמצאים במצב של כולנו כאחד. כמו שכתוב במקום אחר באריכות. תגיד לחיים קצת, בוא נעצור לי לחיים. לחיים, לא, תגיד לחיים, אתה לא צוחק, למה לא אומר לחיים? להמיס את הגוף, כן, טיפה. מה אתה רוצה, זה? חיים לחיים. אז קודם כל כן, קודם כל כן. לא אומרים לחיים, זה, נו, קדימה, לחיים. צריך את הגוף קצת להוציא אותו מסוסיותו. בכל זאת היום הגוף והנשמה זה יחידה אחת. נכון, נכון. יש דרגה עוד יותר גבוהה שעליה הרבה מדבר במאמר. זה משפיע על זה. אתה מצווה שאהבת ישראל היא במקום כזה שאפילו לא צריך שהגוף יהיה תפל, אלא גם מצד הגוף. זה אהבה שקשורה לגאולה. וכאן אדמור הזה כן מדבר על זה, על אהבת ישראל כזו, שהגוף מפריע לאהבה הזו. בשביל להגיע לאהבה הזו צריך שהגוף יהיה תפל, שלא מורגש. אבל יש אהבת ישראל כזו, שבאמת הגוף עצמו הוא לא מפריע, לא רק שהוא לא מפריע, אלא זה, אתה רואה את הגוף של השני, וגם כן אתה אוהב את היהודי, גם מצד הגופים. זה משהו שקשור לגאולה. חשבתי על זה שדווקא במציאות לפעמים מי שאוהב את הגוף שלו, אז הוא דואג גם לגוף של השני. כאילו, מרגיש שהוא רואה, אתה אומרים, ומאז מישהו מאוד רוחני, אז לפעמים הוא לא מרגיש את הצרכים הגשמיים של השני. לפעמים לא רואה את השני. נכון. לפעמים לא רואה את השני בכלל. בגלל שהוא רוחני. הנה, הגוף הוא גאה. הבהמה, הנפש הבהמית היא גאה. טוב, אה? גם מסקוטלנד. אוי! אוי, חיים! חיים ושולם. יש לי מספר טלפון לרופא טוב. אין, לא יעזור. לא יעזור. גם בקוט חשמל לא עוזר. אתה יודע מה עוזר? טניה. טניה! או, או, זה אקטימן? שקורא לי. הוא אוהב בנדקטין, אבל. זה הדמה? אה, זה בנדקטין. גם נאמר במשך לעקוב בשביל פדרן. אני? חס וחלילה. אינני. לחייכם, לחיים, בואו פתר, מהחלם שהכל נהיה בדברו. תודה, תודה, אני. מה שקורא? אז יש אתה שומע החיבוק החזידי היית איתנו בכל השיעורים הקודמים? לא, נכון? לא, נראה לי ש כי כל מה שלמדנו בשיעורים הקודמים, זה מה שהדמור הזה כן מסביר, שכל הפירוד שקיים זה רק מצד הגופים. זה שכל אחד שונה מהשני ונפרד מהשני. ולמדנו שמצד הנשמות אין שום צד של פירוד.
ועכשיו, מה זה אומר? שבמה זה תלוי, האם אתה תוכל לעמוד בנפש במקום של ואהבת לרעך כמוך. זה עד כדי כמה, כשאתה מסתכל על השני, עד כדי כמה אתה מצליח לראות בו נשמה, ולא רק עוד גוף. ולמדנו שבמה זה תלוי, מה אתה רואה בשני, האם אתה רואה בו נשמה וגוף. אז זה תלוי מה אתה רואה על עצמך. שכשאתה, כן, כך אמרנו בשיעורים הקודמים, שכשאתה הולך בדרך ופתאום אתה עובר ליד חלון ראווה, וככה במקרה פתאום רואה את ההשתקפות של עצמך, אתה רואה פתאום את הדמות שלך ואתה אומר וואו, אז מה אתה אומר וואו, איזה גוף? אז אם אתה נמצא במצב כזה, זה אומר שזה מה שאתה תראה אצל השני גם. ואז ממילא לא יכולה להיות אהבה אמיתית ביניכם. זאת אומרת, כל הסיבה לזה שמה שאתה רואה אצל השני זה רק את החלק החיצוני שלו, כי זה מה שאתה חווה במציאות של עצמך, אתה מרגיש רק את המציאות הגשמית של עצמך. אתה בכלל לא מרגיש את הנשמה של עצמך. מה זאת אומרת לא מרגיש? שאתה נמצא במצב כזה שהנוכחות שלך היא לא של הנשמה, היא של הגוף. זה במה זה מתבטא? הדאגות של הגוף, החשבונות של הגוף, השאיפות של הגוף, הרדיפות של הגוף. מה שאין כן, תאר לך שאתה מצליח להגיע למצב כזה, וזה ממש, זה סוג מטרה של חסיד בעבודת השם, להגיע למצב כזה, שאתה כל כך מצליח להזדקך, שאתה במקרה עובר ופתאום נתקל בהשתקפות של עצמך, אתה אומר, וואו, איזה יהודי. אבל באופן טבעי, זאת אומרת, זה מה שאתה רואה על עצמך. ואז, ממילא, זה מה שאתה תראה בקלות אצל כל אחד. זה ההתחלה, הפתיחה של פרק למד ב'. שהמקום הזה שאתה נמצא בו, שמבחינתך הנשמה היא החיות, היא הנוכחות פה, הרי זו דרך ישרה וקלה, לבוא לידי קיום מצוות ועבד אל רחק כמוך. מכיוון שמדברים על העניין של ועבד אל רחק כמוך, וגיא הזכיר קודם למה לפעמים מבטאים את זה דווקא בדרך השלילה. המאמר של הלל הזקן, בהלך סני, מה ששנו עליך אל תעשה לחבריך, למה לא אומרים, כמו שאונקלוס מתרגם את הפסוק ועבד אל רחק כמוך, ותרחם, תרחם בארמית זה רחימו, זה אהבה לחברך כבטח, תאהב את חברך כמוך. למה הלל הזה כן לא תרגם את המצווה הזו בצורה חיובית? אז למה התורה כן אומרת? אמרנו, לא כתוב ואהבת את חברך, כתוב ואהבת לרעך. אז בוא תשמעו. ואהבת את השם אלוקיך. תשמעו, זה... איך אדמור הזה, כן, איך רבי עצמך צדק, מסביר את זה. שהתרגום הכי פנימי שנוגע בנקודה הכי עצמית של ואהבת לרעך כמוך, זה מה ששנוא עליך תעשה לחבריך. ואדמור עצמך צדק אומר דבר כזה, וזה קשור להשגחה פרטית נפלאה לחומה של היום, לחומה של היום שלומדים בפרשת בלק, הפעם השנייה ש... יוצאות מהפה של בלעם הרשע ברכות. אתם בעצמך צדק אומר דבר כזה. מה הדבר שהכי שנוא על האדם? במילים אחרות, זה שעושים עניין מהחסרונות שלו. ככה רב בעצמך צדק אומר, שרואים את החסרונות שלו, מה זאת אומרת? מה שכאילו מעצימים אותם. מה זאת אומרת מעצימים? הרי בעצמך צדק אומר דבר כזה. כתוב, על כל פשעים תכסה אהבה. מה זה על כל פשעים תכסה אהבה? זה אחד הדברים, זה שעל כל הפשעים של האדם, ומה זה פשעים? זה הדברים שהוא בעצמו יודע ש... הוא יודע שזה לא בסדר, והוא בכל זאת ממשיך לעשות... מה זה פשעים? פשע זה לשתות בנק, זה לא צריך להגיע לזה. פשעים זה כל דבר שאדם יודע טוב מאוד שלא צריך, שזה לא נכון, ובכל זאת הוא ממשיך ועושה. זה
על כל פשעים תכסה אהבה. מה זאת אומרת על כל פשעים תכסה אהבה? על איזו אהבה? האהבה שאדם אוהב את עצמו, האהבה שאדם אוהב את עצמו, אתה שומע דניאל, האהבה שאדם אוהב את עצמו, היא מכסה על הפשעים של עצמו, ומה זאת אומרת מכסה? לא רואה את הפשעים. היא גורמת לזה שהוא לא רואה אותם. מה זאת אומרת שהוא לא רואה אותם? זה לא שהוא לא יודע. אם מישהו יבוא אליו ויגיד לו, אתה לא יודע שעשו נוצאתי? אני יודע, עזוב. אני יודע טוב מאוד, עזוב. זה עניין, אני מסתדר, תן לי להסתדר עם זה. אז אם הוא יודע, אז מה זאת אומרת שהאהבה מכסה? היא מכסה שהיא לא נותנת לזה לגרום להתפעלות, להתרגשות. אתה יודע טוב מאוד שזה לא בסדר, אתה אומר, בסדר, אני גם אתקן את זה, אל תדאג, אני אתקן את זה. זאת אומרת, זה נמצא במקום כזה שאתה יודע שכלית, אבל אתה לא מתרגש מזה. זה לא נעשה אצלך. זה על כל פשעים תכסה אהבה. מה? זה לא מה? זה לא מפריע, זה לא מבלבל את האהבה שאתה אוהב את עצמך. אבל בעצם זה שזה לא מזעזע אותו, זה לא גורם לו לשינוי. עכשיו, זה לא עניין שאם טוב או לא טוב. קודם כל, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם. האם זה טבע שצריך להיות? אבל קודם כל, ככה זה. ויש בזה משהו בריא, כל דבר תלוי באיזה מידה. אבל ביסוד של הדבר, זה שהאדם מסוגל להמשיך לחיות עוד רגע. כן, זה... ומה שנוע עליך? זה בעצם מחצדק אומר, שמישהו פתאום נכנס לחדר, ופתאום תופס אותך לחטט באף. אתה עושה איזה משהו ככה שלא... מה, אתה חושב שאתה עושה דבר בסדר, ורק הוא חושב שאתה לא בסדר? גם אתה יודע שזה לא נעים. מה הבעיה? אבל כי אתה לבדך, אתה מסתדר עם זה. אתה מסתדר עם זה. והוא, אין לו את האהבה שיש לך. אז כשהוא מסתכל, אפילו בלי להגיד מילה, במבט שלו, הוא עשה מזה עניין, ועשה מזה מציאות, וזה שנוע עליך. הרב עצמך צדק אומר, מה ששנוע עליך, אל תעשה לחברך. מה זאת אומרת, אל תעשה לחברך? שאתה לא רואה את החסרונות שלו. מה זאת אומרת שאתה לא רואה את החסרונות שלו? זה באותה צורה, שאם מישהו יבוא ויגיד, מה, אתה לא ראית שעושה? בסדר. ואז מה? זאת אומרת, זה בכלל לא מפריע לאהבה העצמית. לכן דווקא הביטוי הפנימי ואהבת לרעך כמוך, כי איך אתה יכול להיות השני כמוך, אלא באותו סוג של אהבה. מה זאת אומרת באותו סוג של אהבה? סוג כזה של אהבה שלא עושה, שלא מתרגש, שלא נבהל מהצדדים הלא יפים, מהחסרונות. זאת אומרת, מה ששנוא עליך, מה שנוא עליך? שנבהלים מהחסרונות שלך, אל תעשה לחברך. וזה הפירוש, ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתה מסתדר טוב מאוד עם החסרונות שלך. תסתדר גם עם החסרונות שלך. לאיזה רמה זה מגיע? ואיך זה קשור לחומה של היום? הרי בעצם זה קושר את זה באופן נפלא עם החומה של היום. שמה כתוב בחומה של היום? לא הביט אבן ביעקב. מי לא מביט? מי לא מביט? הקדוש ברוך. ורש"י אומר, מה זה לא הביט? שהוא לא מסתכל בחסרונות שלהם. מה, אבל הכל גלוי וידוע לפניו. בסדר, אבל הוא לא, הוא רואה, אבל לא רואה. הוא מסתכל, אבל לא מסתכל. יש הבדל בין להסתכל להביט. כן. להביט זה דבר כן, יותר כן. בעמקות. אז זה לא הביט אבן ביעקב, למה? ולא ראה עמל בישראל. כי השם אלוקיו אמו, ותרועת מלך בו. ותרועת מלך בו. רש"י מפרש את המילה תרועה. ריאה. מלשון ראות, מלשון חיבה. כי הראות, זה לך דודי, מה שאהוב, הוא תרועת מלך בו. והרב עצמך צדק אומר, במה זה תלוי, האם באמת זה המצב שבו נשמות ישראל קשורים בקדוש ברוך הוא.
בצורה כזו שהקדוש ברוך הוא לא רואה את החסרונות שלהם. מתי שהם אחד בעצמם, כשהם אחד בעצמם, והם קשורים אחד בשני בצורה כזו, שהם לא רואים את החסרונות אחד של השני, זה גורם לזה שכך הקדוש ברוך הוא נמצא איתם. שזה השם אלוקיו עמו, השם אלוקיו יחד איתם, מתי? מתי שבהם אין צד של פירוט. ולכן הרב הצמח צדק אומר שהמילים מאוד מאוד קשות, שרחמנא ליצלן, אדם ש... שבאמת מפריד את עצמו מהשני, וזה מתבטא בזה שהוא, שהוא מתרחק מהשני בגלל החסרונות שלו, זה גורם חלילה לנפילה במילה שלו מול הקדוש ברוך הוא, שגם פתאום החסרונות שלו נעשים מציאות גם כן למעלה. אז זה מה שהדמור הזה כן אומר כאן בתניה שלומדים עכשיו, שהעניין הזה של להמשיך אור אינסוף ברוך הוא, שהגילוי של אור אינסוף, שהגילוי של השם אחד יהיה למטה בתוך הנשמות, זה רק מתי שכולנו עומדים במצב של למהווי אחד באחד, שאנחנו אחד, והאחד הזה הוא יכול להיות מכון ומקדש לאחד העליון. השם הוא אחד, הוא רוצה לשכון בנו. אז מתי אחד במה הוא שוכן? בכלי שהוא אחד. אז כשלמהווי אחד באחד, כגוונה שאומרים לפני, אז מה זה? זה למהווי אחד באחד, שמלמטה אנחנו מתלכדים באופן של אחד, ואז האחד הזה יכול להיות כלי ומכון להשראה של האחד האמת. ולא כשיש פירוד חס ושלום בנשמות, דקוד שבריחו לו שריה באתר פגים. כמו שכתוב, ברכינו אבינו כולנו כאחד באור פניך. שהגילוי של אור פניו של השם, הערת הפנים, וההערה של ברכינו אבינו, זה דווקא כשכולנו כאחד. ובעניין הזה, בעניין הזה, שני דברים. דבר אחד, זה הפירוד הוא בלב. ככה רב עצמך צדק מסביר. מה זאת אומרת הפירוד בלב? שהמחשבה שלך על השני היא מחשבה קשה. זה, זה, לכן המקום שבו הוא יושב אצלך בלב זה מקום כביכול ש, שקשה לך איתו, עם הבן אדם. הלכאורה יש מצוות הוכח תוכיח, כמו שאנחנו גם נראה בחצי השני של הפרק. אז יש גם שיחה נפלאה של הרב, שהרב מדבר על זה שיש תורה מהבעל שם טוב, והבעל שם טוב אומר שהחיסרון שאתה רואה אצל השני זה השתקפות, זה מראה החיסרון של עצמך. יש אפילו סיפור כזה על הבעל שם טוב בעצמו, אני לא יודע מה המקור של הסיפור, אבל כך מסופר. שפעם הבעל שם טוב ראה יהודי מחלל שבת, הוא מאוד מאוד נבהל, למה משמיים הראו לו דבר כזה. הוא החליט לפשפש, לעשות חשבון נפש, איפה הוא חלילה נפל, שלכן מראים לו בתור ראי. והוא פשפש ופשפש, והוא כבר מצא שהייתה פעם אחת שהוא בבית המדרש, היה איזה מישהו שדיבר בזלזול על תמיד חכם אמיתי. והבעל שם טוב הרגיש, כשהוא נזכר בזה, שהוא לא מחה בצורה שהיה... הבעל שם טוב אמר שתמיד חכם, הגמרא אומרת שתמיד חכם נקרא בשם שבת. וזה שלא היה מספיק לפי דרגתו. אז לכן הראו לו מישהו מחלל שבת, ככה הבעל שם טוב. כאילו חלל שבת. אז הרב מדבר על התורה הזו של הבעל שם טוב, שכשאתה רואה חיסרון של מישהו, אז הרב שואל, למה זה דבר כל כך מוחלט? בסדר, נכון, הכל בהשגחה פרטית. אבל הכל בהשגחה פרטית, זה היסוד של זה. מה היסוד? מה הסברה של זה? שהכל בהשגחה פרטית, הכל באופן מוחלט, וכל דבר שיהודי רואה, אפילו באקראי, זה בשביל להגיד לו משהו בעבודת השם. אז ודאי
שאם מלמעלה מגלגלים שהוא בדיוק כקלה לסיטואציה כזו, שהוא פתאום ישים לב לחיסרון של מישהו, כי רוצים להגיד לו משהו. הרב אמר, אבל למה זה כל כך מוחלט שמה שרוצים להגיד לי זה להזכיר את החיסרון של עצמי? אולי רוצים לזכות אותי לתקן אותו? השגחה פרטית, יש לי שליחות. למה אני צריך להפיל את זה עליי? יכול להיות שמראים לי את החיסרון שלו, כי הפוך. רוצים שהנה, יש מזמנים לידיי אפשרות לתקן. למה זה כל כך מוחלט? לא. רוצים לעזור לך, להראות לך באצבע על משהו שאתה צריך קצת להזדעזע בעצמך. אז הרב מסביר ש... אבל שם טוב אומר שהערה שאתה רואה בשני זה מהערה שלך. למה זה ככה? אז הרב מסביר שכשאתה רואה חיסרון אצל השני, זה יכול להיות בשתי צורות. זה קשור למה שדיבר. זה יכול להיות שאתה רואה שמישהו, כמו שאני אתן דוגמה, אתה בבית הכנסת נכנס מישהו שהוא לא כל כך רגיל בסידור, רגיל בתפילות, וככה הציבור כבר באמצע, ואתה רואה שהוא ככה נבוך ומסתכל בכלל במקום אחר, או בכלל במחזור ולא בסידור. אז אתה ניגש בדרך כלל, בשמחה, אתה ניגש, נותן לו סידור נכון, ופותח לו, ומה המחשבה שאתה חושב? אתה חושב, וואי, איזה אדיוט, מה, לא, איפה הוא פותח? בדרך כלל זה לא מה שאתה חושב. כי הוא רגיל לבוא רק בימים נוראים, אז לכן הוא לקח מחזור. בסדר, אבל בדרך כלל, בדרך כלל... איזה לימוד זכות. בדרך כלל, כן, בדרך כלל, כשאתה רואה יהודי במצב כזה, אתה לא מתחיל לחשוב עליו, וואי, איזה... איזה, לא, איזה, איזה יהודי זה שלא... הפוך, אתה רואה נקודתית את, את הפרט המסוים ש, ש, שבו הוא זקוק לעזרה, ובשמחה אתה ניגש לעזור. זאת אומרת, אתה רואה את החיסרון, אבל אתה רואה אותו בצורה מאוד נקודתית. אתה לא רואה את זה כמשהו שקשור עם איזה מצב שבו הוא נמצא. זה כמו, אתה הולך ברחוב, ורחב עוצר לידך ושואלים אותך, תגיד לי, איך אפשר להגיע למקום כזה וכזה, ואתה רואה שבכלל הם נוסעים בכיוון ההפוך. אז בדרך כלל, גם כאן, התגובה שלך זה לא, וואי, איזה אדיוט, מה, בכלל לא, הפוך, יש לך, אתה שמח, שתמיד אתה שמח מהזדמנות, להגיד למישהו, אוי, אתה נוסע בכיוון ההפוך, אתה צריך להסתובב, ו... למרות שמה זה חיסרון, אבל אתה רואה את החיסרון בצורה מאוד נקודתית. מה שאין כן, יש לפעמים, שכשאתה רואה מישהו שלא מדייק, לא משנה במה, איזה, כן, שליח ציבור בטעות, איזה בן אדם לידך, דווקא אחד שהוא לא מקורב, זאת אומרת, דווקא אחד שהוא לא מה שנקרא חדש בעניינים, אחד שהוא ותיק, אז כשפתאום אתה שם לב שהוא לא מדייק במשהו, אז אתה מתחיל לחשוב, וואי, איזה, כן, אתה נזכר בכל מה שכתוב, אבל מי שלא מדייק בתפילה, ככה וככה, ואתה חושב עליו כבר כאלה מחשבות, אז הרב אומר דבר כזה. ההתרגשות שאתה מתרגש מהלא טוב, זה רק בגלל שלך יש נגיעה בלא טוב. אם אתה היית נקי, אז אם היית רואה את הלא טוב של השני, לא היית מתרגש מזה, לא היית נבהל מזה. היית רואה רק עובדתית, היית רואה רק עובדתית, שהוא עושה דבר לא נכון, וצריך רק להסב את תשומת ליבו. זה שזה נעשה אצלך עניין ורעש במחשבה, זה בגלל שאצלך זה מעורר את הלא טוב. ועל זה אתה צריך לעשות תשובה. ולכן כשאתה שואל את עצמך, מי אמר, למה מראים לי את זה? אז שוב, אם אתה שם לב שהצורה שבה זה אתה מסתכל, הצורה שבה זה תופס אותך, זה בצורה כזו שאתה ממש נבהל ורועש מזה, זה בגלל שאתה צריך לעשות תשובה. כי אחרת לא היית נבהל מזה, אחרת לא היית מתרגש מזה. אבל סליחה כבוד הרב, מה עם מישהו של להגיד חולה? הנפש או עם הצליות? איך הוא להתפנה, או דיהייב, בואים כאלו, אז זה גם שאנחנו צריכים לעשות תשובה. אם אתה רואה מישהו ב... מישהו חולה, הוא חולה בראש, אפשר להגיד. היה פעם בזה קורא מישהו בא בכנסת עם הכמרה הבאה. אז מה זה אומר? אז אני חושב שזה אותו דבר. זאת אומרת, זה תלוי איך אתה מקבל אותו.
אם יש לך איתו בעיה, אז זה סימן שאתה נמצא לא במקום נכון. שאת שני, אתה צריך לעשות גבולות. גבולות, שוב, זה שצריך לעשות גבולות זה מאוד ענייני, אבל אין לך איתו בעיה. אתה לא חושב עליו מחשבות קשות. יכול להיות אפילו מישהו שכרגע נמצא במצב שהוא לא יכול להיכנס לבית הכנסת, כי הוא לא מסוגל. יש מצבים קשים, לא עלינו. זה, יש מצבים קשים, רק לתת דוגמה קשה קצת, כן, דוגמה לא נעימה, אבל אפילו מצוות כיבוד הורים. שההלכה אומרת, שהגמרא אומרת, שאם ההורים נמצאים במצב של חוסר שפיות, אתה מבין מה אני אומר? חוסר שפיות? אינסנדי. כן. ההלכה אומרת שאם אבא או אמא נמצאים במצב קשה בנפש, בצורה כזו שאתה לא יכול לגור איתם, אז מה המצוות כיבוד אבא? ההלכה אומרת שאתה צריך לא לגור איתם, ולעזור להם מרחוק. אז זאת אומרת, רק מה? מה? אז אתה, במקרה כזה, יש מצווה של כיבוד הורים או לא? ודאי שיש, זה מצווה שלא בטלה, לא זזה מה... אבל השאלה היא במה היא מתבטאת. זה הגבול. כן, אבל זה לא גבול של המצווה, המצווה לא מוגבלת. המצווה לא מוגבלת. הצורה שבה אתה מבטא אותה. זאת אומרת, שזה בדיוק הנקודה, שיש מצב של חיסרון מסוים, ועניינית, כרגע אתה צריך להתרחק ממנו, כי זה לא נכון, זה לא עושה לך טוב. זה אפילו מצד אהבת ישראל. יש לפעמים יהודי שהקרבה שלך איתו, היא עושה לא טוב. כרגע. אבל זה לא שיש לך עליו מחשבות קשות. עובדתית, כרגע יבוא יום בסיטואציה אחרת, במקום אחר, ואם מישהו אפילו יבוא אליך ויבקש שתשתתף בקבוצה של אנשים שרוצה לעזור לו, בשמחה רבה, אין לך בשמחה, כי יש משהו מאוד ענייני. אפילו מצווה. זאת אומרת, בנפש, בלב, לא קשה לך איתו. אז זה הפירוש, שלא יהיה פירוד בנשמות חס ושלום. ומה שרציתי לומר, זה דווקא היום, שנמצאים בתקופה מאוד מיוחדת. מה מיוחד? זה מה שנקרא, תקופה מיוחדת מלמעלה ומלמטה. בוא. ואחד הדברים, באמת, אחד הדברים הקצת קשים, והלפעמים ממש לא נעימים, זה האווירה של חס ושלום, של פירוד בין הנשמות. אחד הדברים הקשים, זה לא שזה מה שמבטא את התקופה, לא חס ושלום, התקופה שאנחנו נמצאים בה זו תקופה נפלאה ביותר, אבל בכל זאת יש בה גם צעד מאוד מאוד לא פשוט, בצד לא קל, שאחד החלקים של הצד הזה, זה לפעמים יש אווירה של פירוד, של פירוד לא פשוט, פירוד במובן מסוים שבכלל אין על מה לדבר. וכשמדברים על העניין של ואהבת לרעך כמוך, כשמדברים על זה שברכינו אבינו כולנו כאחד, אז לפעמים אנחנו מיד בורחים במחשבה שלנו למקומות הקשים. אתה מיד מנסה לחשוב על על אנשים כאלה שנמצאים ממש במקום שממש הפוך לגמרי ומבטאים משהו שנגד כל דבר שקשור לקדושה וממש מזיקים והורסים ודברים שפשוט קשה רק להתחיל לחשוב על זה בצורה נוראה ואיומה. כשמדברים על ואהבת לרעך כמוך, הרבה פעמים מיד אתה רץ לשם ואתה בעצמך, אז או שאתה מנסה להיות כזה
איך לקרוא לזה, אתה מנסה לרגע להיות כזה מין... עוד צדיק מעונה, או מין רוחני קשה, כן, הכל, אוהבים את כולם, אוהבים את כולם. אבל אין לזה, אבל במציאות זה נשבן. אז יש, שלפעמים צריך, לפעמים לא צריך לפחד ולהתחיל את העניין הזה של ואהבת לרעך כמוך, ובאופן של התעקשות להתעקש על זה, דווקא בין אלה שקרובים למקום שבו אתה נמצא ושייכים, מה שנקרא לצד שלך, במחנה שלך, כי כל אחד שיהיה דובר אמת בלבדו. אז הוא ישים לב שהפירוד הוא לא רק בינך לבין, מתחשק תמיד להזכיר שמות, אבל לא צריך. לבין בנט? כן. כל אחד שיהיה דובר אמת בלבבו, אז הוא יודע לאמת שהפירוד הוא לא רק בינך לבין אלה שנמצאים ממש בקצה ההפוך, מה? אלא באמת יש חוסר של מחשבה חיובית, יש המון המון מחשבה ביקורתית על אלה שנמצאים בצד שלך. זה קצת כמו שאנחנו לומדים בשיעורים האלה, שאיך שאתה מסתכל על האחר, זה השתקפות של איך שאתה מסתכל על עצמך. אז איך אתה מסתכל על אלה שבכלל בצד השני, זה בוא תסתכל איך אתה מסתכל על אלה שבצד שלך. על אלה, על אלה שבצד השני, על אלה שבצד השני, אתה רוצה להסתכל עליהם בתור נשמות אלוקיות ולא לראות את הגופים, שזה קשה מאוד. אבל בוא נראה, איך אתה מסתכל על אלה שבצד שלך? יש לך טענות על זה שהם, על כל אחד, על זה שעל אותו אחד שמתפלל בבית כנסת האחר, שהם לא בסדר, הם לא עושים ככה. אפשר להגיד שבגלל שהוא קרוב אליך, יש לך ציפיות יותר. אבל המקום הזה של הציפיות, הוא לא תופס מקום, הוא לא רלוונטי בכלל, בעניין הזה, שזה מוק מה שדיברנו, ואהבת לרעך כמוך. הרי אתה, יש לך ציפייה מהילד שלך, וזה מפריע לך בסוף היום, הדבר הראשון שאתה פותח את הדלת ורואה אותו, אתה חושב על הציפיות שלך ממנו, או שקודם כל אתה שמח לראות אותו. מה הדבר הראשון? הוא שמח לראות אותו, כך זה אמור להיות. אז זאת אומרת... ואת אמור לשם שדה. בסדר, זה נכון, כן. אז זה אותו דבר בזה. זאת אומרת, שאתה פוגש יהודי, אתה פוגש יהודי שהוא ירא שמיים, לא משנה, יהודי שהוא... שהוא יהודי. שהוא יהודי, יהודי, אבל... בלי שהוא ירא שמיים. הוא יהודי גם בהצהרה שלו, לא שאתה צריך לחפש או... כן... כן, אז זה... כל זה שבין אדם לחברו. איך אנחנו מתרגמים את זה עכשיו? זה ראשי תיבות בלק, אומרים, יש דרך של בלק, ואהבת לי אחר כמה. איך אנחנו... זה לא מסתדר, גם כשזה לא מסתדר, זה החוכמה לאהוב. גם כשזה לא מסתדר, זה בלק. דברי בלק, אגב, תקשיב. בלק או בלק? בין אדם לחברו, בסדר, אנחנו נמצא את הדרכים, אנחנו נאהב גם מי שלא בא לכאן. נו, אז אומרים, אז שאלו את הרבי, איך זה יכול להיות? אז הוא אמר, ואהבת לרעך כמוך, זה לא כשזה מסתדר, גם כשזה לא מסתדר. מרץ וחבר. הנה, יש כוח, רבי חנניה בן הקשה אומר את זה. הרב, קודם הזכרת את העניין, שהרשב השני זה ממך. זה עוד משהו. מתנק עם בנזינזין. תחשוב על זה. מוטו של 770. דניאל. תשמור על הסטארט-אפ שלי. שטוב שיש לך זה ממנו, מהשני, והרש לשני זה ממך. שלך יוד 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 נגיד לחיים